יכול לקרוא לי ישראלי, לפחות ככה אני מרגיש, לא משנה. יפה מאוד. לא משנה מה סמוטריץ' חושב, אבל אני עדיין מרגיש ישראלי למרות. תראו, אני לקחתי את הדקות של סמוטריץ' שהוא ביקש, וכתבתי שאני לא התעכב הרבה, אז אני אגיד כך. בכל זאת אני אדבר בשם העדה הדרוזית, אבל אי אפשר בלי להתייחס לחוק. בכל שנות קיומה של מדינת ישראל, וגם קצת לפני כן, העדה הדרוזית רואה את עצמה כחלק במערך האזרחי של המדינה, חלק שווה לכל דבר ועניין. לא מדובר כאן רק במילוי החובות האזרחיות ובקבלת הזכויות המלאות, מדובר בתחושת הזדהות עמוקה שמביאה את בני העדה הדרוזית לתרום לחברה הישראלית בכל תחום, ובמיוחד תרומה לא פרופורציונלית בתחום הביטחון. בני העדה הדרוזית הם פטריוטים שמוסרים את נפשם על הגנת מולדתם. כן, זו גם מולדתם של הדרוזים ולא רק של היהודים. חוק יסוד ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, טרף את הקלפים. הוא גרם לזעזוע בתוך העדה הדרוזית וזרע ספק ברמת ההדדיות הקיימת בתחושת ההזדהות והשייכות שלנו למדינה. בעצם מה מפריע לנו בחוק הלאום? אני לא אגע בכל הסעיפים בשביל לקצר, אבל החוק קובע שמדינת ישראל היא מדינת לאום אתני דתי, ואין בישראל זכות להגדרה עצמית ללאום אחר. זה ידוע וגם מקובל. החוק מגדיר את סמלי המדינה, הדגל, ההמנון, מעמד יום העצמאות, הלוח הרשמי, ימי מנוחה, הכל ידוע וגם מקובל. החוק מעגן את עיקרון קיבוץ הגלויות והקשר עם העם היהודי. גם זה מקובל, ידוע ומתבצע בפועל. אז מה בכל זאת חסר ומה בכל זאת אין? אין שום התייחסות למי שלא יהודי במדינה הזאת, ויש 20% מהאזרחים לא יהודים. אין שום זיכרון לשוויון, לאזרחים שחיים בתוך המדינה. המחויבות לשוויון חברתי ומדיני יצקה תוכן לישראליות של כל אזרח ישראלי, גם יהודים וגם לא יהודים. היום מי שלא יהודי, אחרי חקיקת החוק, כ-20% מהאוכלוסייה מרגישים סוג ב', אני אחד מהם. בעצם הישראליות של הדרוזים הייתה תמיד המרכיב הרגשי באזרחות שלנו. היום ההרגשה שהמחוקק הישראלי, וחבל שסמוטריץ' לא פה, רוקן את המשמעות ממעמד האזרח ויצר איזו מפלצת של פחד מזרים. סעיף 7 לחוק הלאום אומר שהמדינה רואה בפיתוח ההתיישבות היהודית ערך לאומי ותפעל על מנת לעודד ולקדם הקמה וביסוס שלה. האם זה התחליף הראוי למה שכתוב בהכרזת העצמאות שהמדינה תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה? או שאולי זה צעד נוסף בטיפוח גזע האדונים ורמיסת אזרחים סוג ב'. השפה הערבית היא שפה רשמית שנייה במדינה הייתה גם אחרי הכרזת העצמאות ואחרי הקמת המדינה. יש כאן 20% מהאזרחים שזו שפתם, זו תרבותם, זו דתם, ומשום מה דחקו אותה הצידה. למה? לא יודע. אולי זה מימוש החזון של חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות שהובטח בהכרזת העצמאות. בעצם הניסוח של החוק ושמו ועקרונות היסוד שבו מכוונים להטעות את הציבור ולהשריש פרשנות פופולרית מוטעת, שאומר הניסוח שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, גורם לציבור הרחב להבין שהמילה שייכות היא של היהודים על הארץ הזאת. זאת אומרת, כל מי שהוא לא יהודי אין לו שייכות למדינה הזאת והמדינה לא שייכת לו. במילים אחרות, וודי אלן שייך למדינה הזאת והיא שייכת לו יותר מאשר לי. בעצם מדינה לא שייכת לאף אחד. אם כבר האזרחים שלה שייכים למדינה, כי היא לא רכוש, היא לא משהו שקונים אותו.
וניסוח החוק היה צריך להבהיר שבמשפט שמדברים על הלאום, מדינת לאום, היה צריך להבליט את הביטוי של העם היהודי. זאת אומרת, הביטוי של העם היהודי עונה לשאלה של הלאום, איזה לאום, ולא לשאלה של מי המדינה הזאת. בקיצור, הרקע הניסוח המוטעה הזה שכל הציבור, כמעט כולו, מקבל אותו, מתחילים לשמוע כל מיני אמירות מפי פוליטיקאים ואנשי ציבור ורבנים שהדרוזים, שלא נדבר על הערבים, עורכים פה. אז אנחנו עורכים רצויים ואחרים אולי גם לא. ולסיכום. מה? עוד מילה אחת על, על דוגמה לחברי כנסת כמו אוחנה ודיכטר שהם משקרים במצח נחושה ומתאים את הציבור, ואני אצטט רק מה שאומרים, שאם השוויון ייכנס לחוק יסוד ישראל, חוק הלאום של מדינת ישראל, זה ימחק את החזון הציוני. אומר אבי דיכטר, המשמעות המיידית ברורה לכל אחד מאיתנו, ביטול חוק השבות החל על יהודים ואימוץ חק אל עודה, לפירושו פתיחת שערי המדינה לכניסתם של מיליוני פלסטינים מירדן, סוריה, שטחים. בקיצור, אני לא יודע איפה הוא למד את זה, אדון דיכטר, 70 שנה אנחנו חיים במדינה הזאת בלי חוק לאום, על סמך הכרזת העצמאות, וב-70 שנה הזאת הגיעו לכאן יותר משישה מיליון יהודים, ובערך אפס ערבים עלו לכאן, נהרו לארץ, נבנו כאן הרבה מאוד יישובים יהודים, חלקם גם על אדמות של ערבים, ואפס יישובים ערבים נבנו. ולסיום, אני מסיים, אני רוצה להגיד שאין ספק שמהחקיקה הזאת נפגעו רבים אחרים, לא רק אני, ואני לא מתכוון להגן על כולם, אבל אני כאחד ששירת 26 שנים בצהל, שירתו לפניי ואחריי חברים, יש כאן אנשים שהיו איתי, ובמשך השנים האלה גם איבדתי חברים הקרובים ביותר אליי. אני יכול לכן להישיר מבט לכל אחד ואחד מאלה שחוקקו את החוק, ולהגיד שאנחנו קשורים לארץ הזאת הרבה יותר מה שאתם חושבים. ממשלה הולכת, ממשלה בה אנחנו נשאר פה, נשאר ישראלים, ואף אחד לא ייקח לנו את השייכות הזאת. תודה. תודה רבה.